הלילה לא, הלילה לא אשכב לישון, עלית לי בזיכרון. אשתה אותך לדמעון, הרבה אותך לשיכרון. בלילות ארוכים ללא שינה, שוב חולם במיטה, שוב חולם במיטה. בלילות ארוכים ללא שינה, שוב חולם במיטה, שוב חולם, את מבינה? הלילה לא, הלילה לא אשכב לישון, עלית לי בזיכרון. אשתה אותך לבית צמאון, הרבה אותך לשיכרון. בלילות ארוכים ללא שינה, שוב חולם במיטה, שוב חולם במיטה. בלילות ארוכים ללא שינה, שוב חולם במיטה, שוב חולם, את מבינה? אחרי שהפסיכיאטר בא או התחבר אליי, הוא לקח על עצמו, על ידי זה תקשורת עמדו, יחד עם כוחות הבריאה, כביכול להוציא אותי מהבטל חלס. והוא הלך, תאמינו לו, לא אחר ממה שהייתי צופה בסרטונים שלהם, שזה אינדיאנים או כאלה שבכפרים רוקדים ומתופפים, ושמה בא אליה או בא עם מי שעשה בהשלמה מדודה, ואני בזמן הזה הכרתי מישהי שהיום האחרונה הגעתי לכמה תובנות, לכדי זה שהעין הפוזלת שלי הדבקתי עם סלוטאפ סביב לה עם יד שמאל, ושכבתי לישון, וביחד עם עצימת עיניים אני ואותה מישהי שהכרתי ניסענו, איך שנקרא לזה, ולא משנה איפה אני, היא אמרה אפילו שלא משנה לאן שאני אלך, ימינה או שמאלה, בסופו של דבר אני אלך ישר ישר שאין כאילו אין, זהו נגמר הסיפור. ואולי בבוקר היא לקחה על עצמה מאפס לכלום, במילים אחרות כפי שהצאתי לה בהתחלה, ולמה לא? שמח לשתף ממני יוסי אלף.